וחצי ממה שהכריע זה אם אתם שותות אלכוהול או לא. אני שותה. אני שותיתי כבר. שוק. כולם שותות אלכוהול. יש פה איזו תחרות צמודה. תחרות צמודה נורא. אז בואו נתחיל לפי סדר כרונולוגי של קרוב אליי, קרוב אליי. כן, עשה את זה שוב. תנו במחיאות כפיים לריטלין! מחיאות כפיים מאורים! ואחרונה חביבה... מחיאות כפיים לאנטונלה! את המיקרופון לחבישות. רואים שהיא לומדת בקורס דרג. תעשי עדפות. אז כן. תדיחי, אני הולכת לבישות. ריטלין. סשי אוהב. כן. מכיר את שולי ושלך, נכון? נורא ביום, טראומה. נכון, יש בה חוט, משהו מעניין, כאילו... כן, תתחילו, תגיד את זה. מאמי, לא נהנית ככה מאז ששירת החצרות שלי. באמת, תקשיבו. אני כשהייתי בתיכון היה קטע עם פיג'יט ספינרים. לא, אני חושבת להגיד... וואו! אני חושבת להגיד גומי, כאילו. זה היה לרצפה יותר פעמים ממני. את לא מהבנות ששחקו גומי, כאילו? אני בטח שיחקתי וסבתא סורגת. טוב, זאת אומרת, נמשיך בהדחות, הפורמט חייב להמשיך, אין מה לעשות. אז לצערי אנחנו נפרדות. למרות שאני אוהבת בך בכמויות, אבל אורין! עדיין לאורין, המושלמת. יש לנו כאן מתמודדת אחרונה שזכתה. וואו, איך היא אוהבת! וואי, תקשיבי, אנחנו אף פעם לא נותנות פרסים במש, אבל אני הרגשתי היום מה זה ג'נרס. ממש לא. אלה את ג'נרס. ביי. אז אני רוצה להעניק לך קודם כל את השוט, ויחד איתו אני אאחל דברים. אני אאחל לך שפעם הבאה שתהיה לבמה פה זה יהיה פאה, עקבים ונאמבר. ואת יכולה לעשות את זה בפרסה. או עקבים ונאמבר. ואני אאחל לך... הצלחה, שגשוג, שפע, וכל הדברים האלה שאנחנו מקבלים בסטיקרים מדודה בחג. נכון, הצלחה, שגשוג, זה... מלא פרחים מסביב. רגע, אני אביא לעצמי את הדרינק שלי שנעשה לחיים. גם לך יש לו. יש לי דרינק. אז רגע, אנחנו יכולים להשיג את הדרינק. ילד עזוב שיושב על המדרגות. כן. עזוב. אני ארוכה, אבל לא יודעת. מה איתך? לחיים. אני מזהה את המון. צ'אקי לא צריכה את זה. תודה. לחיים ולממון ושימשיכו לבוא לי קונדומים. היי, זה ממש בסדר. אנטונלה, את משוחררת לדרכך. תודה.